שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר על איך להצליח ברעיון עבודה. כולנו עמדנו בסיטואציה הזאת בצורה זו או אחרת, בזמן זו או אחרת, ויש כאלה שגם היום מחפשים עבודה וזה מעולה. החלטתי לתת לכם כמה טיפים איך לעבור את הרעיון בהצלחה, איך למכור את עצמכם ברעיון בפחות מ2.5 דקות. שימו לב, כדי להצליח ברעיון עבודה חשוב לזכור את שלושת העקרונות הבאים. 1. תהליך הרעיון העבודה כולו אינו תהליך מכירה לכל דבר, ממש כמו שמוכרים מוצר בחנות. המראיינים הם לקוחות לכל דבר, אתם המוצר. קחו לכם רגע לחשוב על זה. כדי להסביר טוב יותר את הרעיון, נשתמש בדוגמה מעולם תוכן אחר. תדמיינו קנקן שיכול להכיל רק כמות מסוימת של נוזל מסוים, למשל קנקן מזכוכית מאוד עדינה. הרי לא תמזגו תה רותח אליו, מכיוון שהקנקן פשוט יתנפץ, נכון? ועכשיו תחשבו מה צריך לעשות כדי למזוג את הנוזל הנכון מבלי לגרום נזק. 1. צריך להבין מה כדאי למזוג פנימה ומה לא כדאי. 2. צריך להבין באיזה כמות מינון וטמפרטורה כדאי למזוג. ועכשיו תדמיינו שהקנקן הוא המראיין, או יותר נכון הפרופיל המקצועי שהמראיין מחפש, ותדמיינו שאתם הנוזל שאמור להיכנס לקנקן בצורה המתאימה ביותר. איך מעבירים את זה לפרקטיקה? בואו לא נדבר רק תיאוריה ומטאפורות. לאחר שהוזמנתם לרעיון, בואו נראה איך אתם עוברים את הרעיון עצמו. לפני ההגעה לרעיון, קודם כל, בשלב קדם המכירה, הכרת המוצר. מה הכוונה? לפני שאתם מגיעים לרעיון, כנסו לגוגל ובצעו חיפוש להגדרת התפקיד שלכם. למשל, אם אתם מועמדים לתפקיד מנהל צוות, אז תרשמו בגוגל דרישות תפקיד מנהל צוות או דרישות תפקיד חשמלאי מוסמך, אם במקרה אתם מחפשים עבודה כחשמלאי. תכינו טבלה, בואו נקרא לה בשם טבלת התועלות למראיין. בצד אחד תרשמו את הדרישות של התפקיד, לדעתכם או לפי מה שהבנתם מגוגל. בצד השני את מה שיש לכם להציע, או במילים אחרות מהם הכישורים שלכם לתפקיד. תתאמנו בשיח עם המראיין. כמובן שיש את השאלות הקלאסיות בכל רעיון, אני לא מתכוון להיכנס אליהן. מה קורה בזמן הרעיון? הביאו אתכם לרעיון, זימנו אתכם לרעיון, איך אתם מבצעים את שיחת המכירה עצמה? קודם כל תציגו את עצמכם בקצרה ובאופן כללי כפי שהתאמנתם בשלב ההכנה. בשלב זה בשום אופן לא להיכנס לפרטים, לא להסתבך עם עצמכם, לא לספר דברים שלא קשורים. תזכרו, אתם יודעים רק באופן כללי מה המראיין מחפש מהבדיקה בגוגל. 2. תבקשו מהמראיין שיספר לכם על התפקיד בכדי שתוכלו להיות יותר ממוקדים. בדרך כלל המראיין יוזם מעצמו פעולה זו, אל תדאגו. ובכך תכירו טוב יותר את צרכי הארגון וצרכי המראיין. דברו אך ורק על מה שרלוונטי למראיין ולתפקיד, בדיוק כפי שהתאמנתם לפני כן. שימו לב, ושימו לב טוב טוב, גם למראיין יש יעדים, גם הוא עובד בארגון, והתפקיד שלו זה לגייס את המועמדים המתאימים ביותר לתפקיד. הוא רוצה בסך הכל שקט מהבוסים שלו. התפקיד שלכם זה לספק לו את השקט הזה. אוקיי, תפקידכם ברעיון כולו זה למכור לו שאתם אלו שתייצרו לו את השקט הזה, ושאתם המועמדים המתאימים ביותר. במילים אחרות, לכם יש את הנוזל מהסוג הנכון ובטמפרטורה הנכונה בכדי להכיל את הקנקן שלו. לסיכום, כמו שאמרתי והבטחתי שזה יהיה קצר, ברעיון כמו בשיחת מכירה ישנם את 7 השלבים שהסברתי עליהם בסרטון הקודם שלי, ומי שלא ראה יכול לראות אותו בערוץ היוטיוב שלי. פשוט ללחוץ על הקישור שהוספתי. בשלב הראשון יש ללמוד את המוצר, שבעצם אתם המוצר, והניסיון המקצועי שלכם זה המוצר. שלב שני, לאתר את הלקוח הנכון, במילים אחרות לשלוח קורות חיים לתפקידים שמתאימים לכם ולניסיון שלכם. אל תשלחו קורות חיים סתם. 3. שלב יצירת האמון עם המראיין. תחייכו, תלחצו את היד. 4. תבררו את הצרכים של הארגון ושל המראיין כפי שהסברתי קודם. זאת אומרת, תשאלו שאלות נכונות לגבי התפקיד. אגב, זה גם יתפס טוב בעיני המראיין, זה הרי שאתם מבינים עניין. 5. הצגת המוצר, שהוא הניסיון המקצועי שלכם, על פי עקרונות העבודה עם טבלת התועלות, ממש להציג את עצמכם כמו שעבדתם בבית עם הטבלה. 6. סיכום השיחה. בשלב זה כדאי לשאול את המראיין באופן כללי על התנאים, ומתי מתחילה העבודה. לא להתבייש לשאול את השאלה הזאת, שאלה לגיטימית. והשלב האחרון זה שלב הפולו-אפ. במידה ולא יצרו איתכם קשר לאחר שבוע, כדאי לברר מה קרה עם המשרה. אל תחששו להתאפס על ידי המראיין כנואשים. אם הוא סימן אתכם כמתאימים, פעולה זאת לא תשנה דבר. תודה רבה לכל משתתף בסרטון הזה, בהצלחה במציאת העבודה, שתהיה לכולנו פרנסה טובה. להכנה לרעיונות עבודה וכאלה אפשר ליצור איתי קשר בפרטים שעל המסך. כמובן יש לי ערוץ יוטיוב ששם היו כל הסרטונים. תודה רבה והמשך יום מצוין.